שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לחמישי בספטמבר 2016. איך נסיגת מרקורי עוברת עליכם? הנסיגה הזאת נחשבת לעוצמתית במיוחד, אחת לשלוש נסיגות. ואני יודע שהיו הרבה, או לא מעט, בעיות תקשורת, בעיות אלקטרוניקה, בעיות עם מכשירים. איך זה אצלכם? תספרו לי קצת, אני אשמח לשמוע את החוויות שלכם. בהערות לסרטון בתחתית. בואו נגיע להיום. יש לנו יום של ירח שחור במאזניים לאורך כמעט כל היום, עד השעה 16:00 אחר הצהריים, ואז הוא עובר לעקרב, ולא עושה אספקטים מיוחדים, המעבר לעקרב מוסיפה אינטנסיביות, והאינטנסיביות הזאת מוגברת גם בגלל שהשמש במשולש לפלוטו, הכוכב השליט של עקרב. וזה זמן שבו המעשים שלנו, היצירה שלנו, מי שאנחנו כלפי העולם, כל ה... המערך הזה, הסימבולי, יכול לחוות העמקה, עליית רמה. יש רעב שהדברים שאנחנו עושים בחיים, הדברים שאנחנו יוצרים בחיים, יהיו אותנטיים, יהיו אמיתיים, קודם כל, כל לנו, ושנית לא יהיו רדודים, יהיו עמוקים. יש רעב לכוח נוסף, לאו דווקא ממטרות רעות, אלא פשוט כי כולנו מעוניינים בסופו של דבר להתעצם. אז בזמן הזה אנחנו גם מבינים דברים, אנחנו מקבלים תובנות ומעמיקים את ההכרה שלנו לגבי התהליכים שמפעילים אותנו כבני אדם, וכתוצאה מזה גם יודעים איך לפעול איתם בצורה יותר נכונה, יותר בוגרת, שמספקת לנו יותר חיובי לאורך החיים. אז בסך הכל היבט מצוין. עד כאן, פחות או יותר להפעם, שיהיה לכם יום מצוין, אתה שאתם מקשיבים. ואני אשמח שתהיו איתי בקשר כל הפרטים בסוף הסרטון. להתראות.